ויצאנו בכלל חורבן, בהגדרת ההלכתיות, שאנחנו לא יכולים לקרוע כבר על הרי יהודה וירושלים. אפילו הסאטמר כבר לא קוראים, למה? כי הישמעאלים כבר לא ממש מושלים. לא שאנחנו מושלים באופן מלא, אבל... מה? בסדר, בכל אופן, כן, זה כן, נכון. אבל בכל אופן קשה, היו רוצים לקרוע וכבר לא קוראים. אבל, בני בכורי עוז, פעם ביום ירושלים, לפני 5 שנים, היא הגיעה לבית משפט, אחרי חצי שנה לפני זה, הוא יצא מהר הבית, והוא קרא את הבגד. כי קוראים על החורבן בית המקדש. זה עדיין נשארנו. על בית המקדש שלו בנוי, זה לא עניין של מי משה, זה אם הוא קיים או לא קיים. ואז קראו לו, עצרו אותו וחקרו אותו, ואז הזמינו אותו 50 שנה, אבל מתי יצא 50 שנה? התאריך שהוא בא להישפט לשופט זה היום ירושלים. הוא מגיע ליום ירושלים, והשופט אומר לו, תשמע, זה קצת נראה... הוא מדבר איתו, השופט לפני זה אומר, תשמע, זה נראה לי, אתה מוכן שנוותר על זה? כי הוא קרא את הבגד של עצמו, הפרת הסדר הציבורי, ככה זה היה האישום, הפרת הסדר הציבורי הוא קרא לעצמו, אז השופט אמר, אתה מוכן שנוותר? מה אני צריך לחשוב על זה? ואחרי הוא, טוב, טוב. אז הוא אומר, טוב, השופט הבין שזה זה, זה נראה בדיחה גרועה. אדם מקבל על עצמו לקרוא על חורבן בית המקדש, מה שמופיע אצלו בסימן תפקוף סמך א' בשולחן ערוך. מה אתם רוצים ממנו? הוא לא עשה איזה הפרת ציבור. למי הוא הפריע כשהוא עשה את זה לעצמו? אבל זה בדיוק הביטוי שעדיין ביום ירושלים, על זה אנחנו עדיין קוראים. יש לנו עדיין חיסרון שאנחנו יודעים שכתוב ובנה אותה בניין עולם, לא כתוב ובנה בתוכה בניין עולם. הבניין המלא של ירושלים, יצאנו בכלל חורבן, אבל בכלל בניין שלם, בניין עולם, לא בנייני עולם. בניין עולם, אנחנו קוראים ברש"י, אחר ישוב בני ישראל, אחר ישוב בני ישראל לבית המקדש, בקשו את השם אלוהים דוד מלכם. אנחנו צריכים לדעת שעד שהבניין עולם לא נבנה, אנחנו עדיין ירושלים לא בנויה במילוי שלה. נבנה אותה, אז אנחנו בתהליך של בנייה. וכאן אני רוצה לסיים שיש זוהר. אני תמיד לימדתי את הגמרא בתענית, שבמה מכירך הקדוש ולא לעבור בעיר? מה, משום בקבר הקדוש לא לעבור בעיר? אמר רבי יוחנן, נשמע את השכור של להיכנס בירושלים של מעלה עד שיכנס בירושלים של מטה. אז היה תלמיד מתוחכם שאמר לי, ממש לא דקה, אמר לי תלמיד מתוחכם, בסדר, אז הוא עושה תנאי ונשבע בינו לבין עצמו שהוא לא נכנס לירושלים של מעלה עד שהוא ייכנס לירושלים של מטה. מה זה אומר עלינו? ואז משמיים פתחתי, באמת משמיים, כי באמת אני לא רגיל לדפדף בזוהר, אבל ויקרא ט"ז פתחתי פעם אחת, והיה כתוב שם, אמר רבי יהודה, מיום דך התחרב במקדשה, מיום שחרב במקדשה, לית יומה דלקה ריתך בישה בעלמה. מיום שחרב במקדש אין לך יום שאין בו ריתך בישה, אין רוגז גדול בעולם. מה הייתה אמר? אמר רבי יהודן, נשבע הקדוש ברוך הוא שלא ייכנס בירושלים דלעילה, עד שיכנסו לישראל בירושלים דלתתא. משום כך, איקא ריתך בישא בעלמא. ברגע שישראל נכנסו בירושלים דלתתא, זה ודאי, אולי פשט הגמרא, שאנחנו בונים דרך הרגליים, דרך הרגלים, דרך הנצח ועוד, בעצם את ההופעה של השראת השכינה. עד שעם ישראל בעצמו, ברגליו, לא חוזר ובונה, וכשנכנס לירושלים, כבר מסתלק ריתך בישא מעלמא. כבר אנחנו נצא ביום הזה, שהסתלק הרבה ריתך בישא, וחזרנו למה שקראנו אתמול בזוהר, שמחו את ירושלים וגילו בה דייקה. כשירושלים נמצאת בשמחה, שמחו את זה עם ירושלים. כשהיא נמצאת בשמחה, אנחנו מצווים עלינו לשמוח. כשהיא נמצאת באבל, אנחנו צריכים להתאבל. עד כדי כך שאומר הזוהר, שישראל נמצאים בהרעה אחרה, אסיר לברנש. אני רק אומר שאתה לנו 4 דקות, וההלכה שלך לא נצא בזמן. אז בואי נתקדם בבקשה. אנחנו נצא. נתתי את הכבוד המספיק, בואו תחזירו לעבודה. בסדר גמור. אז אני מסיים בזה, שאסור לאדם לצחוק, לשמוח ולהראות שמחה. אבל כשנמצאים בירושלים, הפוך. רבי אבא, כשהוא ראה אדם בטרוניה, שבבבל הוא בעט בו כשהוא לא שמח. אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו נמצאים פה ואדם עושה פרצוף חמוץ, אנחנו צריכים אולי לא לבעוד בו, כי אנחנו בארץ ישראל, אבל לעורר אותו, שהיום עבודת השם צריכה להיות בשמחה, שמחו את ירושלים והגילו בה, יבדו את השם בשמחה, זה כאן בעיר הזאת, בזמן הזה שאנחנו נמצאים בו, מהיום, בעזרת השם, ורק להמשיך לשמוח, זה יהיה בית מקדשנו, שיבלה במהרה בימינו, אמן.